אנחנו נמצאות בעמוד 8, שהמכנה המשותף לכל הדוגמאות האלו הוא שהעברנו את המדפר לקיבוצים או לכפלים. ואחרי שתבינו את הטכניקה הזאת, שהמדפר יכול לעבור לאפקט של קיבוצים או כפלים, תדעו לעשות עוד המון רעיונות של דוגמאות בכפלים או קיבוצים. בדוגמה 20, הכפלים יוצאים בצורה אלכסונית מהמותן ונותנים את הגזרה של המדפר. בדוגמה 21, זו חגורת קשירה שמשתלבת בקיבוצים שחלקם לקוחים מהמדפר, ולכן חולצה או סמלה כזאת תהיה מונחת על הגוף עם גזרה טובה, ולא סתם כמו תוספת פשוטה של קשירה. דגמים 22, 23 וגם 26 הם דוגמאות מאוד לא שגרתיות שמתקבלות מפיתוח המדפר. ושוב, כשאתן מבינות את הטכניקה, את הרעיון, אז אתן יכולות לעשות עוד דוגמאות באותו עיקרון. דוגמה 24 זו דוגמה שמדמה חיתוך רגלן ומשולבת בקיבוצים. נלמד גם דוגמאות אי-סימטריות, כמו למשל דוגמה 25 של קיבוצים באלכסון, ודוגמה 27 שזה קיבוצים מהצוואר, דוגמה מאוד פופולרית ואפשר לעשות אותה בכל מיני צורות. עד כאן ראינו דגמים שונים, והבנו שאת המדפר הבסיסי אפשר לשנות וליצור ממנו המון דוגמאות.